שלום לכל המנהלי סניפים, אז ככה, שימו לב. על פי הדרכה, השלב הבא היה לסרוק. לאחר הסריקה התחברתי שוב, כמו שאתם רואים המייל של גוגל מיי ביזנס נעמן COL לטובת הדוגמה, ואני מסכים, אחרי ששמנו את הסיסמה, כפי שראיתם במסמך ההדרכה. זה תהליך שעשיתי אחרי שביקשתי לסרוק את הברקוד, אז הוא אמר לי להתחבר. בוצעה התחברות ואני אתקדם הלאה. יפה, להלן הערות כפי שראיתם מקודם. אז שימו לב שאני בכוונה מתחיל מהסביבה החיצונית כמו שהם ביקשו. אני אראה את הרחוב, אני אראה שילוט מלכי ישראל. לדוגמה, זה שלט מצוין שאני אצלם. את השלטים כמובן, ואני אכנס ואבצע דברים שרק מנהל סניף ככל הנראה יכול לבצע, כמו להיכנס לאזור הקופה, המחסן וכו'. אז אני מתחיל את התהליך. הבא. 3 דרישות שמופיעות, אנחנו מכירים, התחיל הקלטה. הבא. רק בזמן ביקור באתר. עוד פעם. מצוין, ואני לא מתחיל. שתהיה חולצות שם העסק והוכחת ניהול. בסדר גמור. התחלנו להקליט. אז אנחנו מתחילים בצילום של הכתובת. ממשיכים לשילוט. אני אצלם גם את הרחוב, כיכר מלכי ישראל. נהדר. נמשיך לטובת ההוכחה, לצלם את אזור הקופה. בעצם זה שיש לי מלכתחילה גישה לכאן, מראה שיש לי קשר למקום. אוקיי? אני אצלם את ההוכחות של העסק. חיטוט במגירות, דברים שרק עובדי המקום יכולים לעשות, כן? אחרת זה לא עובד ככה. אני אמשיך ואצלם עוד את העסק, אני אכנס למחסן. כדי לצלם גם פריטים. אם אני אומר שאני נמצא בחנות, אז אני אצלם גם פריטים עם הלוגו של נעמן. זה יכול להוסיף עוד להוכחה. זה בעצם כל הרעיון שאנחנו בעצם מנסים פה. אוקיי, כניסה למחסן. גם במחסן אני מראה הוכחה של בעלות וקשר שלי למקום. אני פשוט מצלם את הפריטים עם הלוגוים, בסדר? אוקיי, צילמנו שילוט. צילמנו את אזור הקופה וכו', וצילמנו כניסה לאזורי הדי בלעדיות לעובדים בלבד, אז אני משער שזה תקין. שימו לב. צילמתי כרגע פחות או יותר דקה 40. עושה סטופ. כמעט סיימנו, מצוין. ואני לוחץ על העלאת הסרטון. אם אתם לא מרוצים, בסדר, ניסיון חוזר. נמתין. הסרטון בבדיקה, ברגע שהגענו לכאן, אז המצב שלנו הוא טוב. נקליק על בוצע. וזהו, מכאן אתם יכולים להתעלם, אתם יכולים כבר לדלג. דילוג. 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 העריכות שביצעת יוצגו רק אחרי שהעסק יומד. כמו שראיתם קודם, ייקח 5 ימים, אבל זה כבר קשור אלינו. אתם 100%. זהו, תהליך הבקשה להשתלטות על עסק בוצע בהצלחה. תבצעו את השלבים כמונו בבקשה, כולל כל ההערות שראיתם מקודם. וזהו, דברים אמורים להתפתח. זהו, תודה רבה.